קצב השינויים בעולם, עדכון שיטות הניהול, טכנולוגיות חדשות, ידע וכלים שלא היו בעבר, כולם משפיעים על המערכת ויוצרים עידן של דרישות גבוהות ומשתנות. רק אם נדע להגיב לשינויים אלו במהירות ולבסס בהם יתרון, נוכל למצב את המערכת שלנו כמערכת החינוך החרדית הגדולה והמובילה ביותר. יכולת זאת תלויה בנכס מרכזי אחד, ההון האנושי שלנו. מיצוי ופיתוח הפוטנציאל של ההון האנושי הוא הדרך להבטחת עתידה של רשת גני ילדים ומעונות יום, בית יעקב ופתח ים מוסדות לחינוך מיוחד. כי אנשים הם אלו שמניעים שינוי. זו הסיבה להתנעת התהליך להערכת העובדים על ידי משוב תקופתי והערכת ביצועים משותפת. המשוב הוא דרך לבטא הערכה הדדית, להעמיק את תחושת המחויבות, לתאם ציפיות ולהגדיר משימות. על ידי שיתוף כל אחד ואחת נבטיח הערכה הוגנת של ההישגים שלנו. נגדיר יחד את האתגרים המקצועיים שלנו ונייצר כלים למימושם. נעודד השקעה ושאיפה למצוינות לצד ביטוי הערכה והוקרה. המשוב יתייחס לעבר, אך חשוב יותר, ישקף מבט קדימה, יאפשר תאום ציפיות לעתיד. הצלחת המהלך תאפשר את מיצוי הפוטנציאל האישי של כל אחד ואחת. תשפר את היכולת של המחלקות ותאפשר לנו להתמודד בהצלחה עם האתגרים העומדים בפנינו. יחד נעודד השקעה ושאיפה למצוינות. ביחד נתחיל במהלך בשביל כולנו.